טוב, אז שלום חברים, בלי יותר מדי חפירות, לבקשת הרבה אנשים מהפייסבוק, מהקבוצה, מצלם את התיבה כמו שאתם רואים, ארנה 21, זאת התיבה. עכשיו הגעתי הביתה, אז אני מצלם לכם ופותח לכם את זה. זה הדקה מנצח למעוניינים. פקה, מליט ברבריאן, ספארקי, שימו לב גם הכל לבל 14, שזה מצוין. ועם הדק הזה עליתי בעצם ארנה. בואו נפתח את התיבה הזאת. אני מצפה לפחות לארצ'ר קווין וספיריט, הלג'נדרי החדשה. בואו נראה מה יהיה, אני פותח 8 פתיחות. טוב, ההתחלה לא כזה מעניין, אתם יודעים? לא מעניין, לא מעניין, לא מעניין, לא מעניין, לא מעניין, הם בטח יבאסו. אוקיי, פקה וגובלין ברל. אני משנה את האפיק וגם את הפקה, כי יש לי כבר מקס לבל. אני משנה, יש לי עוד 4 כאלה. תיבה ממש על הפנים חברים, ממש על הפנים. בלון אני אשאיר, גובלין ברל. ציפיתי לפחות לג'נדרי, לפחות לג'נדרי. תיבה על הפנים. טוב, חשבתי שיצא לי ארצ'ר קווין וספיריט, ואז יהיה לי את כל הקלפים. כל זה כבר לא כל כך מעניין, אני מקווה רק ללג'נדרי החדשה, כאילו חיכיתי לזה שבועיים ובסוף יצא כל מה שראיתם. האפיקים יצאו יחסית טובים. קיבלתי פקה, החלפתי אותו, גובלין ברל החלפתי ויצא לי סקרמי, שזה אחלה, שזה אחלה את האמת. חוץ מזה, אחלה דק. שמח שצפיתם, מקווה שנהנתם. זה עניין הרבה אנשים בשבועיים הראשונים מתי אני אפתח, מה יצא, וזה באמת אחלה קלפים קיבלנו, אחלה תיבה. אחרי שהחלפנו אותה קיבלנו אפיקים טובים במשחק, כמו שכולכם, או התיבה הכי טובה במשחק, כמו שכולכם או רובכם יודעים. ומקווה שנהנתם, תודה שצפיתם, ויאללה ביי.